שלום יקרים, בסרטון הזה אני שולחת לכם אנרגיה של ריפוי, של הילינג, כנסת מרה, ריפוי של רייקי, של כל האנרגיות הטובות. אחרי שבוע של גשם, סוף סוף מזג האוויר נפלא, הים כחול, השמיים כחולים. אני שולחת לכם אנרגיות של אור, אנרגיה של תדר, ריפוי. מברכת אתכם בבריאות, באושר, בשמחה, באיזון, בין הרוח, גוף, נפש, התודעה. איזון והרחבת הערוץ בין המוח והלב, והחיבור הטהור לנשמה שלכם. בכל פעם שאתם רוצים להיטען באנרגיה, צאו לטייל ביער, בחורשה, או בים, אפילו ללכת על קו המים, בחוף הים. ככה אתם תארים את הגוף, את העילה, את הצ'קרות. עושים הערקה לאדמה, מתנקים מכל האנרגיה החשמלית שספגתם, מכל המכשירים, האלקטרונים, פלאפונים, וכל מה שיש, מתחברים חזרה למי שאתם. קחו נשימה, עצירה ונשיפה. עם הנשימה של אור אתם מתמלאים באנרגיה טהורה. עם הנשיפה שחררו כל דאגה, כל כעס, כל פחד. האנרגיה של הילינג ורייקי בנסת מרה, אנרגיית הבורא, הבריאה המוארת. ראו איך הם שוטפים ונקים את כל המרכזים האנרגטיים שלכם, כל העילות. אתם יוצרים שדה האור שמתחבר לשדה האוניברסלי הטהור, ואתם יוצרים איזון, חיבור ואיחוד בין כל היש, חיבור לאנרגיית הבורא, לנשמה, להניע גבוה. ראו איך עוצמות של אור מטעינים אתכם. התדר שלכם עולה, הלב מתרחב, מתמלא באהבה. וכך אתם מטעינים שוב את גוף האור שלכם בתדר טהור. מברכת אתכם בכל הטוב שבעולם. צרו את ההרמוניה ואיזון בגוף, גוף הפיזי, גוף הרגשי, גוף האנרגטי. וכך אתם יוצרים הרמוניה ושלום, ומקרינים את האנרגיה על כל היש, על כל הסבבים, מרפאים את מי שאיתכם בסביבתכם, בעצם הנוכחות המוארת שלכם, בעצם התדר, את הרוב. תהיו ברוכים.